מפלג הונאת תל אביב מטפל בעשרות תלונות שהגיעו לנו מבתי עסק שונים ברחבי הארץ. על פי החשד, החשוד מצלצל אל בית העסק, מזדהה כמנכ"ל החברה ומבקש לברר את הפדיון היומי שיש בקופה, או לחילופין לבדוק איזו סחורה יש בחנות. לאחר שעשה את הבדיקות, הוא מבקש מהמוכר לשים את הכסף במעטפה או לארוז לו את הסחורה, ושולח נהג מונית שיאסוף את הכסף או את הסחורה וימסור לידיו בנקודה שהוא קובע. לאחר חקירה ארוכה וממושכת, הצליחה המשטרה באמצעות אמצעים טכנולוגיים מורכבים לאתר את המעורבים, את החשודים, לעצרם ואף לבצע חיפושים בביתם, בהם נמצאו ראיות שקושרות את המעורבים לעבירות המיוחסות להם. בית משפט העריך את מעצרם, וזאת בהתאם לבקשת המשטרה. כיום החקירה נמשכת ואנו מטפלים בעשרות תלונות, כאשר הנזק נאמד על קרוב ל-2 מיליון שקלים.